שלום, ערן מהסדנה לעבודות גבס. אני הרחקתי עד הצפון לבית הזה. הבית הזה נבנה מבלוקים של ICF, שזה סגסוגת של קלקר. מאוד אקולוגי, מאוד מבודד. ומה שקורה עכשיו זה חיפוי גבס על גבי הבלוקים האלה. ישיר. בתוך הבלוק עצמו יש פרופילים של פלסטיק מחוזק, שהפלסטיק הזה למעשה אני מבריג את הלוח גבס דוח אליו עם בורג, במקרה הזה בורג 4.5, בורג גבס שהוא 4.5 סנטימטר. אני אראה לכם איך זה נראה. ככה נראה הבלוק, ואלו הפלסטיקים שממוקמים כל 20 סנטימטר, ולמעשה מניחים את הלוח ומבריגים אותו באופן ישיר לתוך הפלסטיק. עדיין אנחנו נשמור על כל הכללים הבסיסיים, על התקנות של בנייה בגבס. אז בחדרים הרטובים אנחנו נגביה עם בטון, על מנת שלוח הגבס לא יהיה לו מגע עם הרצפה ולא לקונסטרוקציה, שזה העיקר. גבס לבן באזורים היבשים, באזורים של חדרים רטובים, גבס ירוק, גבס כחול, בהתאם לדרישות הלקוח. וזהו, עוד מעט הצוות מגיע ואנחנו נתחיל לעבוד. היה פה רעיון. לעשות מין סנדל גבס. תנכי, מעץ. מין תיק כזה גדול שירים את הלוח בגלל שאין שום מתקן שיכול לסייע. חייבים לנקות הכל לפני שמניחים את הפלטה. שלא יהיו בליטות, כי זה צריך להיצמד לבלוק. זה הקיר שלנו עכשיו. קיר כפול עם נישות בחלק הפנימי של המקלחת. זה יתבצע עכשיו פה. אז אנחנו נתחיל עם פרופילים על הבטון המוגבה. על הפרופילים נשים קומפריבנד על כל ההיקף, גם על הקיר, גם על התקרה. כל המסגרת החיצונית תקבל קומפריבנד, פס איתום. פס איתום. עכשיו, גם הפרופיל שאתם מניחים אותו על הבטון המוגבה, אנחנו לא יודעים איך בנו לנו אותו. אנחנו נקבע אותו בצד אחד, ובצד השני נשמור על קו ריצוף. אנחנו נראה שיש לנו מידה אחידה מהפרופיל לקו ריצוף בשני הקצוות. הכחול מונח על הבטון ומוגבה, מגביעים אותו כסנטימטר מעל הבטון. אז בחדרים רטובים אנחנו יכולים להשתמש בלוחות גבס ירוקים, או לעלות מדרגה איפה שיש לנו אזור שאנחנו חוששים ממנו, הוא הולך לקבל מכת מים יותר אינטנסיבית, או באזור יותר מסוכן לנו,
אנחנו נעלה מדרגה ללוחות החזקים יותר ומיועדים יותר למשימות קשות מבחינת רטיבות שהם נגד עובש והתפתחות של כל ה... זה, אז יש לנו את הלוח הספציפי הזה שכמובן יש לו גם כן מערכת משלו, יש לו שפחתל יהודי למשימה גם נגד עובש, נגד פטריות, שפחתל מאוד מאוד חזק בחיבורים, ברגים ולפני הקרמיקה. החומר הספציפי הזה הוא מגיע כאבקה, אפשר להרבב אותו ולשמור אותו כעשרה ימים אחרי שהוא מיקס מוכן, לשמור אותו סגור ולהשתמש ולהמשיך לעבוד איתו רגיל. חדרים רטובים, כמובן הגבעת בטון, 10-15 סנטימטר מעל הרצפה, מאוד חשוב, פרופילים כל 40 סנטימטר שיוכלו להתמודד עם המסה, אנחנו רוצים לחזק את הקיר. וזהו לגבי חדרים רטובים. אל תעשו לעצמכם הנחות. חומר מאוד מאוד נוח לעבודה. אפשר להחליק אותו גם בקלות, שזה יתרון למי שצריך לצבוע, מי שרוצה לצבוע בחדרים הרטובים. מיד אחרי ההדבקה בודקים קו ריצוף. אז כל מי שבונה בבלוקים של ICF, לשים לב, עיקר העבודה, עיקר ההתעסקות, הפיקוח שלכם, זה שהבלוקים נבנים בצורה ישרה ומפולסת לחלוטין, מקצה לקצה, מלמעלה למטה, שלא יהיה איזושהי בליטה או עיוות, כי לוחות גבס זה דבר גמיש, והם ילכו לפי התוואי של מה שיש להם מאחור על הדבר שהם נצמדים אליו, ואם יהיה לנו פה בליטה, אז יהיה לנו בליטה גם בגבס, או שהוא יישבר. אם זה כמה מילימטרים, ואתם רואים, אתם מניחים מוט, ואתם רואים שיש כמה מילימטרים, אפשר לקחת, יש כמו פומפייה לקלקר, מין מגרדת כזאת, ואפשר כאילו ליישר את האזור הפגוע ולהביא אותו למצב של פלס. אז זה עיקר ההתעסקות וזה עיקר החשיבות. תפקחו כל הזמן שזה ישר נונסטופ. יש לנו פה מחיצה אקוסטית עם בידוד, ככל שהבידוד יהיה צפוף יהיה יותר אקוסטיקה. מהצד השני לוח אקוסטי, שזה לוח שמיועד להנחתת קול, הוא צפוף יותר, עשוי מחומרים שמיועדים למטרה הזאת. לא תוכלו להבריג אותו עם בורג רגיל, אז משתמשים בבורג מקסי. אחד הדברים החשובים לקיר אקוסטי זה יריית פלציב על כל המסגרת ההיקפית, כל מה שמתחבר לתקרה או לקיר. אתם רואים מאחורי המסילה יש לנו את הפלציב, הוא מונע גשר קול, ויש את זה גם, הוספנו גם בין הפרופיל לבין הלוח, כי המתכת מעבירה לנו קול בצורה ישירה, אז גם את זה אנחנו מבודדים. אז זה הקיר האקוסטי. הבאנו פרופיל STR מאלומיניום שיעשה לנו פה את הניתוק בדיוק בשביל הפאנל, שיהיה פה גב. זה הולך להתאפס בצורה הזאת על הגבס, יש לנו פה את החלל. ועכשיו עם מטר אנחנו נקבע פעם אחת בצד הזה, פעם אחת בצד הזה. מה שאנחנו עושים עכשיו, אנחנו מאפסים את הפרופיל J, או את הזווית J שנמצאת פה, עוד מעט אני אוציא אותה שתראו אותה, על מנת להגיע פה לניתוק מושלם של מידה אחידה.
לפאנל. הפאנל יישב בקו 0 עם הלוח גבס. זהו, מה שעושים, מורחים שפכטל, מניחים את הפרופיל J, עדיין לא סוחטים אותו, קודם כל מכוונים אותו לקו של הלייזר, יש כמה מקומות שצריך טיפ טיפה להוריד, ואז יש לנו את הניתוק, המושלם פה, יש לנו מרווח של 7.1 מילימטר בשביל הפאנל, ויהיה לנו פאנל בקו 0 מושלם.